שעזר לי, ונגיד בתחרות עצמה, או בתחילת המשחק עצמו, אני ניסיתי לשמוע מוזיקה מרגיעה והכל זה לא עבד לי. אז אני הייתי מדמיין. מדמיין איך אני זורק את הכדור למעלה ואיך אני מניף, ואיך הסרב נכנס. מדמיין דברים חיוביים, זה יקרה בסוף. שלחו אותי לתחרות הראשונה בגיל 12, זה היה אליפות אירופה. נכשלתי בתחרות הזאת בצורה כאילו מזעזעת. קטסטרופה? ממש. זה גם לך להמשיך? כן. באמת? כן. אתה רואה בביטחון עצמי, אז ישר יורד את הביטחון עצמי. כל החלק מסביבך, זה החלק המשחקים הכי טוב בעולם, את מה שהם עושים. זה היה לי כיף להיות חלק. אתה עולה לשחק לא כתוב, נועם גרשון, ישראל. אין שמות שם, אתה מייצג מדינות, גדולים, נבחרות, אך ורק ככה זה. הקטע הזה זה מעניין. אני אוהב את הפרק הזה. כן, אתה איש אחד.